היונה, מאת ריקי זקן. אמרי נא יונה, לאיזה שם את עונה? גור גור גור, כל היום. והנה הגעתי, צאי, אמרי שלום. ואמרי נא יונה, לאיזה שם את עונה? אולי שמך אופרה, אולי שמך רננה. היונה לא עונה, גור גור גור, הומה הומה. ואני רק רציתי לדעת מה שמה. היונה לא עונה, רק אפה ושוב שווה לשבח שלה.